כאן מורן מאתר ערוץ ילדים נמצאת במסיבת ההפתעה של אפרת. אתם לא יודעים מה קורה כאן, אני לא יודעת כלום. כל החברים של המאי כאן, גם אתם רוצים להיות כאן. בואו אחריי. מה קורה? בסדר גמור. אז אנחנו כאן במסיבת ההפתעה לאפרת. תספר לי איך הפתעתם אותה. עוד לא הפתענו אותה. לא, איך היא כאילו לא יודעת שאתם אמורים להיות פה? האמת שהסוכנת המקסימה של דנה ליטווין שלחה אס.אם.אסים, אליי בכל אופן. הודיע לנו להתייצב כאן ב9:30 וכל עוד זה בשביל אפרת, התייצבנו פה ב9:30. ציפית לזה? לא, לא ידעת בכלל? לא, אני באתי ליום הולדת של צלמת שעבדתי איתה. זה התירוץ? כן. די! רגע, ומי אחראי פה לכל הארגון המטורף? לא לגמרי ברור, אני תכף אבין את זה. כל ערוץ ילדים מאחל לך המון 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 מזל טוב. תודה רבה, תודה, אני מתה עליכם. מה את מאחלת לאפרת? מה אני לא מאחלת לאפרת? רק טוב, אין לי כאילו משהו רע להגיד לילדה הזאת. שאת מהממת ואני חולה עלייך והמון מזל טוב מתוקה שלי. היא פה, אז כאילו בא לי לאחל לה את זה אישית. רגע, יש לך איזה סוד לספר לנו על אפרת? משהו קטן. סוד? משהו קטן שאנחנו חייבים לדעת. כשפגשתי אותה, היה לה שיער חום. באמת? כן. אז היא הפכה ככה לאדמונית רק בשביל הסדרה? כן, ולהתלקה על זה והשאירה את זה. טוב, מה את אומרת על איך שהיא התלבשה היום? היא מהממת! היא נראית כמו איזה בובה, אני חולה עליה. לאפרת, אני מאחל רק טוב, שתהיה שמחה כל החיים, אמן, כי היא מגיעה לה, היא בן אדם מקסים, מעבר לזה שהיא שחקנית מדהימה, ואני חושב שהיא הולכת ומשתבחת עם השנים כמו יין טוב. מסכימה איתך? ואת זה גם אמרתי לה, אז לא משנה אם היא תשמע או לא תשמע, חשוב שאנשים ידעו. ואני מת עליה, ואני מאחל לה שתהיה שמחה, מאושרת, בריאה, אני מאחל לה כל החלומות שהיא רוצה וכל המטרות שהיא מציבה לעצמם יגיעו בדרך הכי קלה שיש. מה אתם מאחלים לאפרת? אני מאחל לאפרת הרבה הצלחה, שתמשיך להתפתח כמו שהיא מתפתחת, היא מדהימה והרבה אהבה. לאפרת אני מאחל א' ת', אפרת, א' ת', מאלף ועד ת' אני מאחל לה. המון מזל טוב ואושר ובריאות ושתעשה מה שהיא אוהבת כי היא מדהימה. אמן. אמן. הנה, את באמת מאמינה שהיא לא ידעה כלום? לא. זאת אומרת, שיער, עניינים וזה בדיוק... עניינים, דווקא ההופעה נראית מדהים. תני לנו סוד קטן על אפרת, משהו ככה שאנחנו חייבים לדעת. סוד קטן על אפרת, וואו, אני לא יודעת אם זה מתאים לפה או אם היא תרצח אותי. היא חולת שליטה ברמות כאילו מטורפות. היא מסדרת לעצמה את הבגדים בארון לפי תלבושות ולפי ימים. אוי ואבוי. כן. היי חברים בערוץ הילדים, מה קורה? כמו שאתם רואים, אני חוגגת גם יום הולדת היום. ורציתי להגיד לכם המון תודה על כל האיחולים שאתם שולחים לי ועל כל האהבה שלכם. ואני מטורפת עליכם, ותמשיכו ליהנות מהסדרה לעשות חיים. נתראה בעונה השלישית. ביי.